קיימנו, והגיענו לזמן הזה. ויהי בפני אחשוורוש ואחשוורוש המלך מיועד ובטפוס שבע ועשרים ומיום מדינו בימים כשבט. המלך אחשוורוש על כיסא מלכוסוי אשר בשושנה בירו בשנה 3 למולכוי עושו משתה לכל צורוב ועבודו פורץ ומודי הפרטמים ושרי המדינות לפונו ואריסוי את אושר כבוד מלכוסוי ואת יקור תפארת גדולוסוי יומים רבים שמיינים ומעט יום יורים לו יסיימים אלה עשו המלך בכל עום הנמצאים בשושנה בירו למגודול ועצותו משתה 7 שמים בחצר גינת ביסן המלך וכבסוס חילת אוחוז בחבלבוץ וארגומון על גלילי חסף תמודי 6 מיטויס זוב וכסף על רצפס בת ושש ודרבסי חורס ואשקויס בכלי זהוב וחיילים מכלים שוידים ויין מלכוס רוקי יד המלך ושסיו חדוס אין עיני וכן יסד המלך על כל רב וישראל עשו כרצון איש ואיש גם ושתי המלכוס אסתו משתי נושים בית המלכוס אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביוין אומר במחומות איזה סוחר ואינו בקסובה והקסוב וצר לחרקת 17 סוריסים המשורסים וספני המלך אחשוורוש לא ויפשתי המלכו לפני המלך בחסר מלכוס להרוי שמים ועצורים לסיופיו כי טוי ועצמרהי ועצמואין המלכו ושתי לא בוא בדבר המלך אשר ביד הסוריסים ויקצויף המלך מאויד וחמוסוי וערובוי ויאמר המלך לחכמים יודעי הויטים ככן דבר המלך לפני כל יודעי דוספודין והקורוי ואילוב קר שמו של יסוד מוסו תרשיש מרס מרסנו ממוכון 7 צורי פורץ ומודי אוי איפנוי המלך אוי 70 ראשונו במלכוס כדוס מה לעשות במלכו ושתי על אשר לא יוצסו את מאמה מלך אחשוורוש ביד הסוריסים ויאמר במוכון לפני המלך והצורים לא על המלך לבדו ובסו ושתי המלכו כי על כל הצורים על כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכו על כל אנשים לעבזו יסבע עליהן בעיניהן באומרו המלך אחשוורוש אומר להביא את ושתי המלכו לפונו ולא יבוא ויום הזה תויבה ואוסרוי פורץ ומודי אשר שומעו את דבר המלכו לכל שרי המלך וכדאי ביזויון וכוסף אם על המלך טוי יצא דבר מלכוס מלפונו ויקוסף בדוסי פורץ ומודי ולא יעבור אשר לא יסובוי ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכוסו ייתן המלך לירוסו תויבון ממנו ונשמע פסגום המלך אשר יעשה בכל מלכוסוי ירבוי וכל אנושים יתנו יקור לב עליהן ומגדול והקוטון ויצב הדובר בעיני המלך והצורים ויעש המלך כדבר מבוכון ושלח ספורים אל כל מדינות המלך אל מדינו ומדינו ככסו ולעם ועם כלשוינו אליויס כל איש שירר בביתוי ומדבר כלשוין הבוי
אחר הדבורים מוילה כשוי, חמאס המלך אחשוורוש זוכר ושתי בית אשר עשרוסו, בית אשר נגזר עליהו, ואמרו נערי המלך משורשו ובקשו למלך. נערויס בסולו ישרוי ואיס מראה, ויפקד המלך פקידים. בכל מדינות מלכוסוי, בקבצוס כל נערו בסולו, תובס מראה, אל שושן אבירו אל בית אנושים, אל יד היגה. תריס המלך שמי אנושים ונושאין תמרוקיהן ונערו, אשר חיטה בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי ויטב הדובור, בעיני המלך ויסכן. איש יהודייה ושושן אבירו שמוי מרדכי, בן יאיר בן שמעי, בן קיש, איש שמיני, אשר רגלו מירושלים ממגלו אשר גלסועים, יחוניו מלך יהודו, אשר רגלו נבוכדנצר מלך בבל. ויאמר נסד עשו, יסתר בסדוי כי אין לו אוב ואим, ונערו יבשר ותובס מראה ומויסו ויובים בו לקוחו מרדכי, לוי לבד. ויהי בשומע דבר המלך ודוסוי וביקובי נערויס רבוי של שושן הבירו אל יד היגוי, ותילוקח אסתר בית המלך אל יד היגי שומר אנושים, ותיטב ונערו ועינו ותיסוך חסד לפונו ויבהל אס תמרוקי ושבונו יסיולוס לו ואס שבע נערויס הוראו יויס לוסס לו מבית המלך וישנה עובס נערויסהו לצוי בית אנושים לא הגידו אסתר אס המובס מולדתו כי מרדכי ציווה להו אשר לא יגיד ובכל יום ויום מרדכי מסלח לפני חצר בית אנושים לא דעת את שלום אסתר ומו יעשה בו ויגיע תואר נערו ונערו לבוי אל המלך אחשוורוש מקץ היה אסתר קדוש אנושים 12 חודש כי כן אם לאוימי ורוקיהן 6 חודשים בשמן המויר ו6 חודשים בבסומים ובסמרוקי אנושים ובזה נערו בו אל המלך אס כל אשר תאמר אינוס אין לו לבוא עמו מבית אנושים עד בית המלך וערב היא ובבויקר ישובון בית אנושים שני אל יד ששגז פריס המלך שומר הפילגשים לא יסובוי עוד אל המלך כי אם חופץ בו המלך ונקראו בשם ויגיע תרסה בסבי חיים דורן מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא יבקשו דובר אם אשר יאמר הגי סביס המלך שמיר אנושים ותהיה אסתר ישראל בעיני כל רואיו ותילוקח אסתר למלך אחשוורוש של בית מלכוסוי בחודש העשירי חודש טבת בשנה 7 למלכוסוי ויהב המלך את אסתר מכל אנושים ותשוחח בחסד לפניו מכל הבסולויס ויושם כסר מלכוס בראשו וימליכהו תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל סובב ועבודו אייס משתה אסתר ונכל המדינו יסוסו ויתן מסעיס כיד המלך וביקובץ בסולו שני מרדכי יושב בשער המלך אין אסתר
Magedes buena de Toves Samoch Kasher. Tivole Mordechai ves Mama Mordechai Estero Iso Kasher. Oyesor bo meno Itoi. Bayomim Bohem Mordechai. יושב לשער המלך כוסף, ביקשון וסרש, שני סוריסי המלך משברי הסף, ויבקשו לשלוח יודמה מלך אחשוורוש, ויבודה דובור למרדכי, ויגד לאסתר המלכו, ותוים ברסתר, למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדובור, וימוצא, ויתרולו שניהם עלי, ויקוסף בספר, דברי היומים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש ששמו Esomon ben amedot, agogim nainaseu, vayosem es kisoi me'al kol asovim asher itoi, vechol avdei hamelech asher b'shar. המלך, ויראים ומשתחווים להמון. כי כן ציוו לו המלך ומרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה, ויאמרו עבדי המלך, אשר בשער המלך למרדכי, מדוע טועים בריש מצוות המלך, ויהי כאומרם אליו יום ויום, ולא ישמע עליהם, ויגידו לאמור. לאמור, נראה ישראל עמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי ביער המון. כי אין מרדכי קורע, ומשתחווה לו, ויאמר עולי המון. כמו ויבש בינו, ולשלח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו עשם מרדכי, ויבקש המון. המון, להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש שם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור והגורל לפני המון. לפני המון מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר ויאמר המון. שהמלך אחשוורוש ישנוי עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודוסיהם שוינוי מכל וזוסי המלך אינו מוציא עיסים ולמלך אין שובי להניחום אם על המלך טובי כוסף לעבדום ועשרת אלפים עיקר כסף אשקועים על ידי יועצי המלכו להוביל אל גנזי המלך ויוצר המלך אסתמתו מעל ידו ויתנו לאמור. לאמור בין עמדות הגוגית ערער היהודים ויאמר המלך לאמור. הכסף נשום לך ואור, בעשרו ישבוי כתמוי בעינך ויקראו. דברי המלך בחודש הראשון, בשלושו עשור ימים, בואי ויקוסף ככל אשר ציווה עמו. עמו אל אחר
חסר פני המלך ולפחוי אשר על מדינו ומדינו ואל צורי ימבום מדינו ומדינו ככתובו וימבום כלשונוי בשם המלך אחשוורוש נכתוב ונחתום בטבעת המלך ונשלוח סבורים ביד עושים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג לעבד את כל היהודים ונעבד וקנטה ונשים ביום אחד ב13 בחודש שלהם עשור וחודש אדור ושלום לבויז פשגן הכסוף אינוס נדוס בכל מדינו ומדינו גולוי לכל העמים יוי תסידים ליום הזה אורצים יצאו דחופים מדבר המלך בעדוס ניתנו ושושן אבירו והמלך ואומון יושבו לאשתו אשתו עיר שושן נבויכו ומרדכי יודע את כל אשר נעשו ויקרא מרדכי את כבודו ויבשק ואיפר ויצא ויצריכו עיר ויזעק זעקו גדולו מורו ויבוא יד לפני שער המלך כי אין לו בואי אל שער המלך בלבוש צוק ובכל מדינו ומדינו בכל אשר דבר המלך ודוסוי מגיע אבל גדול ליהודים וצועי מובכי ומספי צק ואיפר יוצא לא רבים וטובוי נערוי אסתר וסורסר והגידו לו ותסחלחל המלכו מאוד ותשלח בגודים להלביש את מרדכי ולהוציא שקוי ויולוב ולא קיבל ותקרוא אסתר לעצור לסורסי המלך אשר העמיד לפניהו ותצווהו על מרדכי לא דעת מה זה ועל מה זה ויצא התוך אל מרדכי אל רחוי בעיר אשר לבני שער המלך ויגיד לו אם מרדכי יש כל אשר קראו פרשת הכסף אשר אומר רמון לשקול על גנזי המלך והיהודים לאבדום ותפשגן צובדות אשר ניתן בשושון להשמידום נוסן לוי להרויס את אסתר להגיד לו ולתבואי תולהו תבוא אל המלך להתחנן לוי ולבקש בלפונו ולמו ויבוא יעשוך ויגיד לאסתר איזה דברי מרדכי ותאמר אסתר לעשוך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינו איש המלך יודעים אשר כל איש ואישו אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימי אשר לא יקורא אחז עושוי לאומיש לבד וישר ישיט לו המלך שרביט עזוב וחויו ואני לא נקראתי לו בו אל המלך זה שלא ישים יואים ויגידו לו מרדכי דברי אסתר ויאמר מרדכי לא שואל אסתר אל תדמי בנפשך תמולא את בית המלך מכל היהודים כי אם אחרי תחרישי פועל תזוי ומחבטו לא ימוי ליהודים ממוקו עם אחר ועשו בסביך תזידו ומי יודע אם לאשכו זוי סיגת למלכות ותאמר אסתר לא שיבל מרדכי לך אינו יזס כל היהודים הנמצאים בשושון וצומו לי ואל תאכלו ואל תשתו שלא ישסובים לילה ויום גם אני מנערו ישא יוצום כן ובכן אבוי אל המלך אשר לא יחדוש אשר עובדתי ויבוא מרדכי ויעש ככל אשר ציוויסו לו ואסתר ויהי
ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימי נוכח בית המלך המלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויהי כי רואה המלך את אסתר המלכות עומדת בחוצר נושא חן בעיניו ויש את המלך לאסתר שרביט הזהב אשר בידו ותקרא אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר לו המלך מהלך אסתר המלכות ומאבקו שוסך עד חצי המלכות בנוסן לוח ותאמר אסתר אם למלך טוב יבוא המלך ואומון יבוא המלך ואומון היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מרו את אומון לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך ואומון אל המשתה אשר עשיתו אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שלא אסתר ונוסן לוח ומאבקו שוסך עד חצי המלכות וסיוס ותען אסתר ותאמר שאלוסי ובקוש אותי אם מוצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב לעשות את שאלוסי ולעשות את בקוש אותי יבואי המלך ואומר המלך ואומר אל המשתה אשר עשה אלוהים ומוכר עשה כדבר המלך ויצא יומון ביום הוא שמח וטוב לב וחירוי המון את מרדכי ושר המלך ולא יקום ולא יזור ממנו וימונה יומו אומון על מרדכי כמו ויספק אומון ויבואי אל ביתו וישלח ויבוא אתו יעבוב ותזרש אשתוי ויספר להם אומון את כבוד אשרוי ורוי בנוב ואת כל אשר גדלוי המלך ואת אשר ניסוי על הצורים ועבדי המלך ויאמר אומון אומון אף לא הביאו אסתר המלכות עם המלך אל המשתה אשר עושה סוקים אויסי וגם למחור אני קורא לו עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתוי בכל לא יבוא יעשו את גבוה 50 עמו ובבוקר אמור למלך וישלוש מרדכי עולו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויטע בדבר לפני המון ויעשו בלילה ההוא נודדו שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי היומים ויהיו נקראים לפני המלך וימוצאי חצור אשר הגד מרדכי על בגשון ובסרש שני סריסי המלך מישו עם ראי אסף אשר ביקשו לשלוח יוד
במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשו יקור וגדולו למרדכי על זה ויאמרו נרי המלך משור אסור לא נעשו עמו דבר ויאמר המלך בברכותיך ואומר לחצה בית המלך החיצונו לאמור למלך לפרוש את מרדכי הלא עת אשר הכין לו ויאמרו נרי המלך אלו בני המון אוי מי ברכותיך ויאמר המלך יבואי ויבואי המון ויאמר לו המלך מה לעשות איש בו איש אשר המלך חופש ביקורוי ויאמר המון וליבוי למי יחפו את המלך לעשו שקור יויסר מבין ויאמר המון אל המלך איש אשר המלך חופש ביקורוי יביאו לבוש מלכות אשר לא בשמי המלך וסוס אשר רוחב עליו המלך ואשר ניתן כסר מלכות בראשוי ונושאי נא לבוש והסוס על ידי מסורי המלך הפרטימים והלבישו עשו איש אשר המלך חופש ביקורוי וירכבו על הסוס ברכוי ועיר וקראו לפניו ככה יעשה לו איש אשר המלך חופש ביקורוי ויאמר המלך לאמור מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברתו ותחל מרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבור בכל אשר דיברתו ויקח המון את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכבהו ברכוי ועיר ויקרא לפניו ככה יעשה לו איש אשר המלך חופש ביקורוי ויעשו מרדכי אל שער המלך בהמון נדחף אל ביתו יובל וחפו ראש ויספר המון לזרש אשתו ילכו ליבוא כל אשר קראו ואמרו לא אקח עמו לזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר אחי לא יסול לנפול לפניו לא יסוכל לא כי נפול תפול לפניו אוידום מדברים עמו בסוריסי המלך הגיעו ויבהילו לו ויסמון אלא משתי הצרות עשו עשר ויבוא המלך ואומרון ואשתו יצמסר המלכו ויאמר המלך לסיר גם ויום השני במשתי היום מה שלא צריך אסתר המלכו וסינוסים לו ומאבקו סוסך על חצי המלכות וסיוס פתן אסתר המלכו ותאמר אם מוצא שיחן בעיניך המלך ואם על המלך תויב כי נושא לי נפשי בשאלותי ועמי בבקוש אותי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבודים ולשפרוש נמכרנו איך הרשתי
אין עצור, שויבה בנזק המלך, ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכו, מי הוא זה וזהו, אשר מלואי ליבו לעשות כן ותאמר אסתר, איש שר ואויב, אומרון, אורו, אז ואומרון, נברוס מלבני המלך והמלכו, והמלך קום בחמוסוי ממשתי היין, אל גינת הביסון, ואומרון, ואומרון עומד לבקש על נפשו עם אסתר המלכו, כי חולסוי לו, ורומס המלך, והמלך שו בגינת הביסון אל בית משתי היין, ואומרון מויפל על המיתו, אשר אסתר עולהו ויאמר המלך הגם, לכבוי שסמלכו עמי בבויס הדובר, יצא מפי המלך ופני אומרון, חופו ויאמר חרבוידו, אחד מן הסוריסים לפני המלך, גם הנה יועץ אשר אותו בו. אומרון, ומרדכי אשר דיבר טוב על המלך, אוי מי בבית אומרון. גבויה 50 עמו, ואומר המלך, תלוהו עולוב, ויסלו את אומרון. אלוהי, אשר הכיל למרדכי וחמס המלך, שכוחו, ויאמרו, נוסן המלך אחשוורוש לאסתר המלכו, אז בית אומרון צוירי היהודים ומרדכי, בוא לפני המלך, כי גידו אסתר מוהו לו, ויוסר המלך אסתר בתוי, אשר העביר מיומון. ויתנו למרדכי מטוס אסתר, את מרדכי על בית אומרון. ותויסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותפעל לפני רגלו, ותבך, ותתחנן לו, להעביר את ראש ובונו הגוגי בית. הגוגי בית, מה חשבתו אשר חושב על היהודים, ויושיט את המלך לאסתר, את שרביט הזוהר ותוקם אסתר, ותעמוד לפני המלך, ותאמר, אם על המלך תאהב, ואם מוצאתי חן לפניו, וחושר הדבר לפני המלך, ותאהבני בעיניו, יכוסף לא 17 ספרים, מחשבת אומרון. אומרון בן עמדוסו הגוגי, אשר כוסף לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי בורו, אשר ימצוא את עמי, איכך אוכל וראיתי, ועובדן וילדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכו, למרדכי היהודי,
הנה בית צומון נוסעתי לסך ויצאו לו אלוהי צה"ל אשר שלח ידוי ביהודים ואתם כיסו על היהודים כתוי בעיניכם משם המלך וחיסמו בטבעת המלך כתוב אשר נכתוב בשם המלך ונחתוב בטבעת המלך אין להוסיף ויקראו ספרי המלך וישאי בחודש השלישי וחודש סיוון ב13 בואי ויקוצב כל אשר ציוו מרדכי ליהודים ולחש זרפנים והפחוי וצורי המדינות אשר מייתו ועד כוש 27 מדינו ככתובו ועם ועם כלשונוי ואל היהודים ככתובו וכלשונום ויצוי בשם המלך אחשוורוש ויחסום בטבעת המלך וישלח צבורים מיד אורצים בסוסים רוח ויורך אשוח אשתרונים בעיני אור המוחים אשר נוסען המלך היהודים אשר בכל עיר ועיר ויקרא ולעמוד על נפשו להשמיד להרוג לאבד את כל חיליו ומדינו הצורים ושומתה ונושים ושלום לבוהיד אשר נוסען המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר ויקרא ולעמוד על נפשו להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיליו ומדינו הצורים ושומתה ונושים ושלום לבוהיד ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 בחודש 12 וחודש אדור בסגן הכתוב דינוס אין דוס בכל מדינו ומדינו גולוי לכל העמים וליועץ היהודים הסידים ליום הזה לנוקם באויביהם אורצים רוח ויורך אשוח אשתרונים יוצאו ואוהלים ודחופים בדבר המלך ודוס ניתנו בשושן הבירה ומרדכי יוצא מלפני המלך בלבוש מלכות חלץ בחור ותרזות גדולו ושח יחמוץ והגבון ועיר שושון תעלו ושמחו ליהודים נוי סיירה ושמחו וששון ויקור ובכל מדינו ובכל עיר ועיר וכל מה אשר זה המלך ודוסוי מגיע שמחו וששון ליהודים משתי ויום טוב ורבים מימי הארץ מסיידים כי נפל פחד היהודים עליהם ובשני 10 חודש וחודש אדור ב13 יום בואי אשר הגיע דבר המלך ודוסוי להי עשויס ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ולהפוכו אשר ישלטו היהודים הימו פסוי ניים נקלו היהודים והוריהם בכל
מדינת המלך אחשוורוש לשלוח יוד ומבקשי רוסום ואיש לא יעמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים נקהלו היהודים בוריהם בכל מדינת המלך אחשוורוש לשלוח יוד ומבקשי רוסום ואיש לא יעמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים בכל שרי המדינות ואחז הפנימים והפחוי וישא המלך אשר למלך מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדל מרדכי בבית המלך ושומעוי הילך בכל המדינות כאיש מרדכי הילך וגדל ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ועבדול ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הורגו היהודים והבית חמש מויסיס ואיש פרשנדוסו ואיש אלפון ואיש אספוסו ואיש פויחוסו ואיש דליו ואיש ארידוסו ואיש פרמשתו ואיש אריסאי ואיש ארידאי ואיש וייזוס ועשרת פני יומו בני ימון בן המדות וצורר היהודים הרגו בביזו לא ישלחו את ידום ביום ההוא בו מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכו בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ו10 בני עמו בישור מדינת המלך בעשו מה שלא צריכים נוסעים לו ומאבק עושו צריכות וסיות ותוי מרסר מלמלך תוי ונוסעים גם מוכר ליהודים אשר בשושון נעשו הפקדות היום ו10 בני עמון יסלו לו איש ויאמר המלך להי אותו יסקיין ותנוסין דוס בשושון ו10 בני עמון תולו ויקלו היהודים אשר בשושון גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושון 300 איש ובביזו לא ישלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמד על נפשם ונויח באויביהם הורג לשונאיהם 75,000 ובביזו לא ישלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונויח 14 בוי ועשו יויסוי יום בשתה ושמחו ביהודים אשר בשושון נקהלו ב13 בוי וב14 בוי ונויח 15 בוי ועשו יויסוי יום משתה ושמחו על כן היהודים הפרוזים היושבים בורי הפרוזוי סויסים סיון מרבו לחודש אדר שמחו משתה ויום טוב ומשלח בנוי איש לרעיהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח דברים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם
ליואי סויסים. יום 14 לחודש הדובס, יום 15 בוי בכל שונו ושונו כיומים, אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מאוגוין לשמחו ומי אבל, ויום צועים לעשויס, אוי סוף, ימי משתה לשמחו, ומשלח בנויס תשלריהו, ומטרונויס לא אביונים וקיבל היהודים, את אשר החלו לעשות וייס, אשר כוסף מרדכי עליהם כי אמר. המן בן המדוסו הגוגי, צוירי כל היהודים, חושב על היהודים לאבדום, ויפילפורו הגוירול, לאומום ולאבדום, ובויו לפני המלך אומר עם הספר, ישוב וחשבתוי, אשר כל שומב על היהודים על ראשוי וסולוי סוי, ועזבונו ולא יצלקין, וראו, ליומים אלה פורים על שם הפור על קין, על כל דברי אגרת הזו ישמרו על כוחו, ומו הגיע עליהם כי אמו וקיבלו היהודים, עליהם ועל זרום, ועל כל הנלווים עליהם ולא יבוא לי סויסים. שני היומים ואלה ככתבם וכזמנו בכל שונו ושונו ביומים האלה תזכורים מנסים כל דור ודור משפחו משפחו מדינו ומדינו ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו בתוך היהודים וזכרום לא יסוף מזרום ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזוית השנית וישלח דברים אל כל היהודים 27 ומיום מדינו מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר מלכו, וכאשר קיימו על נפשו ועל זרום דברי הצוי מוישה זעק עושום, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתוב בספר ויוסם המלך אחשוורוש ועש על אורץ ויהי היום כל מעשי סופו וגבורוסוי בראשת גידולת מרדכי אשר גידולוי המלך על אויב כסובים על ספר דברי היומים למלכי מודי ופרוס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודי ורצוי לרוי וחוף וירש טוב לעמוי ודובר שלום לכל זרועי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רב הקריבנו
ואדון מסיננו, בנוי כמס נגמוסנו, ומשלה גבול לכל אויבי נפשנו, ונפרע לנו מצורנו, ברוך אתה אדוני, הנבחר לעמו ישראל, בכל צוריינו.